יעקב אבינו ידע ששכנות עם עשיו יש הרבה מה להפסיד. רבותיי, תדעו לכם, להיות שכן של אדם רשע, ללכת ולהיות חברה גברת של אישה מרשעת, שמראה לך שטויות והבלים ומדברת איתך כל מיני, יש כאלה אנשים, לא, היא חברה שלי, ידידה, אני לא, אני סתם שמעת אותה, היא לא מזיקה לי, זה לא הפריע לי, אני חזקה. לא לבלבל את המוח, אין חזקים. אין חזקים, גברת, אין חזקים. אדוני, זה חבר שלי, לא, הוא מדבר שטויות, אבל... הוא מדבר שטויות, שני צעדים אחורה, ואם אפשר מאה. יעקב אבינו אומר ללוט, הכל בסדר. מהרגע שראיתי שאתה מתכפר על הקדוש ברוך הוא, הלו, אוהב אותך, חבר שלך, איתך לאורך כל הדרך, שתצטרך עזרה, אני הראשון לעזור לך, הוא בא לעזור לו במלחמה, ועוד איזה מלחמה, ראינו כרגע, הוא מסר נפש. הוא פירק את כל המלאכים בשביל להציל את בן אחיו. הכל בסדר, אני איתך. אבל מי כאן ועד להיות חבר שלך ביחד, שתקלקל את הילדים שלי ואותי? עם השמאל וימינה, ימין והשמאלה, הכי רחוק. כמה שיותר רחוק, עם תחנה קשת, אתה שמה, אני שמה. אתה יודע למה? קלקולים לא פה. יעקב אבינו מפחד, הצילן אינם יעד אחי מיד עשיו, ריבונו של עולם, אני מפחד גם מהמידה של אחי, גם מהמידה של עשיו. אחי, זה חיבוק דוב. הוא יבוא, יאהב אותי, אני אתקרב אליו, אוי ואבוי לאן הילדים שלי יכולים ליפול. הוא ילמד אותם שטויות והבלים. לא יראה להם את האלופים שלו. אלוף עשיו, אלוף תמנה, אלוף שלווה, אלוף עלווה, אלוף חלווה, אלוף במבה, אלוף ארטישוק, אני יודע מאיפה הוא הביא אותם. לך הביתה, לא רוצה לראות אותם, אל תלמד את הילדים שלי את השטויות שלך. לא רוצה. יעקב אבינו פוחד מהמפגש הזה, מהמיד אחי וגם מהמיד עשיו, מהרוע שלו, שהוא יבוא להרוג. ממה הוא פחד יותר? מיד אחי. בואו תדעו לכם, במשך כל הדורות כולם, עם ישראל עמד היטב, עדק היטב היטב, עדק עמדנו בניסיון של יד עשיו. עיקו אותנו, ביזו אותנו, שברו לנו את העצמות, זרקו אותנו למשרפות, עם קוויזיציות, מה לא? רבותיי, תנורי האוטודופה, דברים הזויים.